יפה של הסובה. עוד יום יפה, חניה לארוחת בוקר על קצות הפיורד. אנחנו פורקים מהאופנוע את כל הדברים הנדרשים, מכינים כוס קפה, סבתא קוראת, אולי יש מקומות יותר יפים מפה להגיע. אבל הנה אנחנו הולכים להכין הקפה על הסובך, רואים את הגזייה עובדת עם הקומקום, וככה מתחילים את החצי השני של היום בנורווגיה.